כן. בוקר טוב, דוקטור. אני לא מרגיש טוב. מה הבעיה? תראה, אתמול כשחזרתי הביתה, באמצע הדרך פתאום בא איזה כלב ונשך אותי. עכשיו שלא תבין אותי לא נכון, אני חייל שאוהב לתת ולשרת את המדינה. אז למה הלכת לשרת בקריה? רציתי קרבי, התחננתי אליהם. לא נתנו לי בגלל כל הבעיות שיש לי בבית. דרך אגב, נורא אהבתי את הג'קט שלך. זה חלוק. וואלה, חלוק? הוא נורא יפה. רציתי לקנות כזה, אבל הוא יקר מאוד, ועם כל הבעיות בבית, ההורים מובטלים והבריאות לא משהו. אבל זה חלוק שיש לכל הרופאים. בכלל מה אתה היית עושה איתו? זה כל היופי, אני כל כך אוהב רופאים, הם אנשים מקסימים, מצילים חיי אדם. בכל מקרה, נחזור לנושא, אני אוהב לתרום למדינה ובאמת שלא הייתי עושה מזה עניין. אבל פשוט יש לי אלרגיה לכלבים. כעיקרון אני בן אדם שלא נשבר מהר. בחיים שלי לא הוצאתי גימלים. אבל הוצאת 3 גימלים בשבוע שעבר. בינינו, מה זה כבר 3 גימלים? זה לא שיצאתי לאיזה נופש, הייתי כל היום במיטה. חוץ מהגימלים האלה, תדע לך שאפילו שאני חולה הרבה, הפעם האחרונה שהייתי אצל רופא זה היה לפני הבר מצווה שלי. אתמול היית אצלי. מה זה, היית אתה? בטח אתה מתבלבל עם אחי התאום, הוא נורא דומה לי. אין לך אח תאום, כתוב לי כאן את הפרטים שלך. זה סתם, אני צוחק איתך. לא, אבל אתמול זה משהו אחר, באמת שלא הרגשתי טוב. כמעט התעלפתי. טוב, אני רושם לך כמובן. וגימלים. מה? לא הייתי אומר לך את זה סתם, אבל אני פשוט לא רוצה להדביק אחרים. כלבת זה נורא מסוכן. אתה יודע שהעיפו רופאים מהצבא דברים כאלה? אבל בעצם אותך לא יעיפו, כי אתה הרי לא כמוהם. אתה יודע מה אתה עושה. טוב, קח הפניה ו2 גימלים עד בדיקת העניין. תודה רבה לך, דוקטור. כן, бакаша. Здравствуйте, доктор. Говоришь по-русски? Да, как поживаете? Нормально, нормально. Ну что там у тебя? Мне надо отдых. Конечно, я даю тебе 3 гимеля. Спасибо, доктор. До свидания. До свидания. בוקר טוב. בוקר טוב. מה הבעיה? לי אין שום בעיה, אבל אם לא תעקוב אחרי מה שאני אומר, בקרוב לך תהיה בעיה. סליחה? סלחתי. עכשיו תקשיב לי טוב, אני צריך גימלים. מה כואב לך? כואב לי שאנשים כמוך חושבים שהם ככה יכולים לדבר איתי חופשי ולשאול אותי מה כואב לי. טוב, אני מבקש, תצא מפה. תגיד לי, ילדים, יש לך? אתה מאיים עליי? חס וחלילה. אני אף פעם לא מאיים, אני רק מתעניין. למרות שאני יכול לגלות את זה גם בדרכים אחרות, גם אם לא תענה לי, אם אתה מבין למה אני מתכוון. מה אתה רוצה ממני? עכשיו אתה קולט את העניין. ככה זה עובד, עושים מה שאני רוצה. אתה יודע שאני יכול לקרוא עכשיו למפקד הבסיס ואתה תשב בכלא? אתה יודע שאני יכול לחתוך לך את הלשון ולא תוכל לקרוא לאף אחד יותר בחיים שלך? טוב, קח שבוע גימלים, רק תעזוב אותי בשקט. שבוע? אללה, חמוד אתה. עלה. שבועיים? כמה אתה רוצה? אני חושב שלבינתיים חודש זה נשמע טוב. מה אתה אומר? חודש זה הרבה. אין לי אישור לתת את זה. מה זה? לא שמעתי. תחזור על מה שאמרת. חודש זה מצוין. הנה. יפה. אתה רואה? אנחנו מסתדרים. אתה עוזר לי ואני עוזר לך. אתה בסדר. מצוין. שלום. תרגיש טוב. בוקר טוב. סליחה. בוקר טוב. כן, מה הבעיה? דוקטור, הפציעה השפיעה עליי קשה. היו לי בבוקר שלשולים ועכשיו יש לי הרגשת בחילה כזאת. אתה דווקא נראה לי בריא. מה? לא, באמת. החובש מדד לך חום? כן, 38.2. זה עדיין לא חום. מה לא? תסתכל עליי, דוקטור, איך אני יכול לתפקד ככה? אני גם פצוע, גם חולה. אז עכשיו אתה קיבלת דיפלומה לרפואה? אני קובע מי חולה ומי לא, לא אתה. לא התכוונתי לזה ככה, רק אמרתי. טוב, תפתח פה גדול. מה פה? פה גדול. אבל מה הקשר לפה? נו, קדימה. דוקטור, זה בעיה קצת. יש לי בחילה, אני לא יכול לפתוח את הפה עכשיו. קדימה. לא, באמת, זה... אתה בסדר. מה בסדר? נו, תפסיק להיות נקבה. אתה בצבא. אבל מה עם הכאבים? אתה לפחות נותן לי כדורים? אתה לא צריך.
אבל אם אתה מתעקש להתנהג כמו כוסית, אז תיקח אקמול מהחובש. הבא בתור. רגע, דוקטור, אבל אני... אתה עדיין כאן? מה? לא, אני יוצא. המשתמטים האלה.